אני אורי איזק, אני בוגר המחזור הראשון של המרכז האקדמי שלם בלימודי מזרח תיכון ואיסלאם, והיום אני עובד כעורך ומגיש חדשות בחדשות 12. מה שאנחנו משדרים פה בערב, מחר יהיה בעיתונים, אנשים ידברו עליו ברחוב, מבחינה פוליטית, חברתית ועוד, ולכן חשוב שנעשה את הדבר הזה בצורה עניינית, מעניינת ואמינה. העבודה שלי באמת היא מחולקת לשתיים, היא מחולקת לעבודה של עריכה של טקסט ועבודה של הגשה של טקסט. העריכה זה בעצם אני מקבל את האינפורמציה והופך אותה למשהו שאפשר לדבר אותו, וההגשה זה משהו אחר, זה עולם שהוא יותר סוג של קצת משחק ושל רגישויות מבחינת אינטונציה ומבחינת הפרצוף שלי ואיך זה מתווך לצופה. אני רואה את עצמי מתפתח גם הציר הזה, אבל גם מעניין אותי צירים אחרים, כמו למשל ממש עיתונאות הארדקור של תחקירים, של דוקו, דברים מהסוג הזה, ואני חושב שהפלטפורמה שעכשיו אני נמצא בה, המקום שאני נמצא בו כמגיש ועורך מבזקים, היא פלטפורמה שיכולה להזניק אותי, להקפיץ אותי קדימה בכלל בכל העולם הזה של תקשורת בישראל, דוקו, תחקירים וכולי. אני חושב שזה חלק מהדברים שבשלם קיבלתי במובן הזה שהבנתי מה המשמעות של להיות אזרח מעורב. אנחנו חיים בעידן של שיח מאוד מאוד מורעל במדינת ישראל, לא שיח סובלני, אנשים מתלהמים, ואני חושב, אם אני מסתכל על עצמי היום, אם אני יכול להביא את עצמי לאיזשהו מקום שייצר שיח יותר נעים, יותר מכיל, שמייצר מחלוקות שהן לשם שמיים, ולא רק מחלוקות לשם מחלוקות, וואלה, אני את שלי עשיתי.